יאיר לפיד לא אוהב את שוברים שתיקה. התמונה הזאת היא אנטי-ישראלית. קשה לו שחיילים מספרים מה עשו בשטחים. והיינו עוצרים, היו לילות שהיינו עוצרים מאות אנשים. ככה היינו כותפים מאות, אלפים באותה תקופה. קשה לו עם זה שהיינו קרביים. ניגוד לקרביים משוברים שתיקה, אתה רגיל שמישהו אחר נלחם, הוא עושה את מלאכת הכיבוש המלוכלכת. יאיר לא אוהב שאנחנו עובדים גם בחול. יש לכם ביקורת, עשו אותה פה. נקשיב לכם. יאיר תכיר, זה דני דיין, שר החוץ של המתנחלים. Yes, I live in Judean Samaria settlement called Maale Shomron. דני דיין מסתובב בעולם בשליחות מועצת יש"ע. הרגל השלישית שהייתה חסרה לנו כל השנים, הייתה הרגל של הפעילות בעולם. ובראש ובראשונה כמובן ארצות הברית ואירופה. במועצת יש"ע רוצים שתחשבו שהם מועצה אזורית. אבל הם בעצם עמותה, בדיוק כמו שוברים שתיקה. So the two-state formula is a mirage. בהבדל אחד קטן, מה שלעמותות ימין מותר בחול, לשוברים שתיקה אסור. יש חשיבות עליונה שנסביר בעולם את הצדק. יאיר, ברצינות, מי גורם יותר נזק לישראל? חיילים שמדברים בעולם נגד הכיבוש, או מתנחלים שמדברים בעדו? תראו, אתם כולם מכירים את יאיר לפיד. יאיר לפיד, חבר הכנסת החדש שלך בבית היהודי. שוברים שתיקה, מורידים את הפלנלית מהעיניים.